שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. היום אני עושה survival games, אז תהנו, השערת הוא קיובקראפט. בואו נתחיל. ניכנס למפה שהיא מאוד מלאה. אז הנה כאן נראה לי יש מפות. יש סטימפנק, אני לא אוהב את המפה הזאת, אבל אין ברירה. אני אעצור את הסרטון עד שהמפה תהיה מלאה. נתראה במשחק. והנה אנחנו כבר שוגרנו כאן למפה. הנה המפה סטימפנק, מפה נחמדה אבל אני לא חולה עליה. יאללה, אז בואו נתחיל. הפעם פה אני כן אעץ לתיבות, כי פה אני לא מכיר תיבות סודיות או דברים כאלה. אני מכיר הכי הרבה במפה קנדי, מפת הממתקים, שהיא מפה מצוינת דרך אגב. איירון סורד, יש! ואיירון בוטס, אחלה מפה, אחלה תיבה. יש לנו את האיירון סורד עם 6 אטק דמייג' כוח התקפה. הנה יש מישהו שנכנס שם לבית הזה, נלך להרוג אותו. הנה הוא נכנס והוא עלה והמדרגה עולה כאן למעלה והוא הולך למות כי אנחנו הרגנו אותו, אחי. ויש לנו בור. ומה יש כאן בתיבה? כלום. יש לנו אוכל. יש לנו שיקוי של ספיד, והנה באים לתקוף אותנו. אבל הוא ראה אותי, אז הוא ברח, והוא לא ידע שיש לי כל כך קצת חיים. נראה לי הסיבוב הזה ייקח לנו את כל הסרטון ולא נוכל לעשות 2, כי היוטיוב לא נותן לי לעשות סרטון ארוך יותר ב10 דקות. אין לי מושג למה. אז בואו נחכה קצת כאן ונוכל מדי פעם שיהיה לנו פול דמג' שנוכל לתת החוצה ולתקוף מישהו עם האיירון סורד שלנו. ויש לנו גם בואו אבל עם חץ אחד. מבאס. הנה יש שם מישהו, אבל אי אפשר לשבור בלוקים. הסוד של קיובקראפט זה שאפשר לשבור עלים. זה כן, אבל עלים של עץ רק. וזה השערת קיובקראפט אם אתם לא יודעים. ועוד שנייה החיים שלי מתמלאים ונוכל לצאת החוצה. לא, אני חייב לאכול עוד. לא, אני לא. אבל שיהיה לי פול גם. מצוין. בואו נצא החוצה למלחמה אל טורוס. סתם. יאללה, בואו נצא. בואו ניכנס לכאן, אני יודע שיש כאן תיבות בקומה הלמעלה ביותר, אבל לא רק בלמעלה ביותר. אמור להיות כאן איזה חדר סגור. כן, הנה, פה. צריך להיות פה תיבה. והנה דיימונד לגינס! וואי, וואי, וואי. אם היה לנו איירון או דיימונד צ'סט פלייט, אז זה היה ממש מצוין. עכשיו בואו נחפש את הסולם. הנה. נעלה לקומה האחרונה. יש פה מלא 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 קומות. נראה לי יש שם מישהו. אבל לא חזק כמונו. כי אנחנו ממש טובים. עם 6 אטק דמג', דיימונד זה 7 אטק. האחר באיירון שלנו עם 6. שזה ממש מצוין. ומת למעלה. לא בטוח למעלה, אבל נראה לי מת מישהו. נעלה לקומה האחרונה, והנה זאתי הקומה האחרונה. עכשיו נחפש את הצ'סט. אני יודע שיש כאן צ'סט. הייתי כמה פעמים במפה הזאת, והנה כן, יש כאן צ'סט. עם 22 אירוז. כפיים, חבר'ה. וכמה לפיס לכישוף. אני יודע, נראה לי יש כאן 2 תיבות, אבל אני לא בטוח. טוב, לא נראה לי שיש. אז אנחנו כבר 4, כנראה נהיה רביעיית הגמר או שלישיית הגמר.
עכשיו בואו נחפש את הסולם שיורד עוד יותר. והנה הוא, לא, הנה הוא. נרד עד למטה. אין לנו צ'סט פלייט בכלל, אבל 23 חצים זה טוב. ויש לנו גם כזה חרב כזאת. לא סתם חרב. ובואו נצא החוצה. והנה עוד צ'סט. שהחבר'ה, אתם רואים? יש לנו 5 אטק דמג', 6 אטק דמג', ואנחנו לא צריכים כיפה, יש לנו חרב כזאת. אתם רואים כמה תיבות טובות יש. ואני רואה שם תיבה, אבל בטוח לקחו אותה. זו התיבה הראשונה שאני מכיר במפה הזאת, שהראו לי את ה-Survival Games בקיוב קראפט. הנה היא. אני בודק רגע כמה זמן נשאר לנו. אוקיי, יש לנו 4 דקות לסיים. לא! איזה מניאק! לא, איזה מעצבן הוא. שיט. טוב, אז מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא.